מסתבר שנשיא מדגסקר הגיע פה לקיגאלי, מלון מריוט, אז עצרו את כל התנועה פה. זה משעשע. כאן ברחוב, אזור של המלון, והוא מה שהולך פה. איש מאוד חשוב, גם זה, ואני נמצאת פה ליד השגרירות הסינית. הנה, השגרירות הסינית. אמבסדור אוף הפאבליק צ'יינה, וכמובן כתוב גם בסינית. טוב, נחמד. מלון שלי נמצא פה בהמשך ברחוב. Thank you.